הקוגיטו, עם אברום בורג, מבית All In, הבית של הפודקאסטים. שלום, כאן אברום בורג. במשך חיי פגשתי המוני אנשים, רובם מעניינים ומרתקים בדרכם. וכשאני מחפש את המפתח אל מגירות הלב של הנשים והגברים האלה, אני מוצא תמיד יסוד אחד. לכל אחד ואחת מהם יש טקסט משלהם. לכל איש יש טקסט, קצר או ארוך, ספר, שיר או פתגם. טקסט אחד לפחות עליו בנויים הרבה ממגדלי החיים שלהם. בפודקאסט הזה, הקוגיטו, אנחנו בונים ביחד את ספריית הטקסטים של הישראלים. יוצאים מהמילה הכתובה אל דרך ההבנה של הזולת ומנסים להבין את עומק הקולות הסמויים של המקהלה הישראלית. והיום מישהו שלמדתי ממנו המון והוא אפילו לא יודע שהוא מורי ורבי, פרופסור אוריה שביט. שלום. שלום. תשמע, אתה עלית לי עשרות שעות בסדרת הרצאות שלך, נכון? 12 הרצאות דומני? כן. ומכיוון שלא הבנתי, אז את רובן שמעתי פעמיים או שלוש. ומאוד מאוד אהבתי את הדרך העדינה שבו אתה מנסה לבנות גשר בין הישראליות והתרבות שלה, אם יש דבר כזה, לבין התרבות העצומה הערבית והרחבה יותר המוסלמית שסביב לנו. ואני רוצה לדבר איתך על זה. בשמחה. ואתה בחרת להתחיל ב... נדבר על אבן חלדון. ספר לי על... ספר לי על הבחור. ועל השלכותיו לימינו. האמת שאבן חלדון עניין אותי תמיד בהקשר של הרעיונות שלו, פחות סיפור חייו, אבל אם הוא היה חי היום, היום היו מכנים אותו יועץ פוליטי. אני מניח, אז עוד לא היה, הפרופסיה החיונית הזאת עוד לא הייתה... מגיע עוד למקיאוולי, רגע שנייה. כן, ככזו. כלומר, זה בן אדם שבמאה ה-14 כותב הקדמות למדע ההיסטוריה, כאחד מהיצירות שלו. יצירה... טקסט מחקרי מפעים במובן זה שאדם שחי בחברה דתית מאוד, אין בה מורים לסוציולוגיה ולמדע המדינה, במה שהיום היינו מגדירים צפון אפריקה. ולמרות שהטקסט נטוע בהוויה דתית ובהבנת העולם כתוצר של כוונה אלוהית, הוא טקסט מבריק ביכולת שלו לפענח מנגנון אנושי בסיסי שתקף או לפחות מעורר מחשבה לא רק ביחס ל מדינות וציוויליזציות, הוא משתמש במונח הזה באופן שכדאי לדבר עליו, אלא גם כשאתה בוחן היום את ההתגלגלויות של חברות עסקיות, של תנועות כמו התנועה הקיבוצית, וכל אחד מהם, המודל האבן חלדוני הוא מודל שאפשר ללמוד ממנו הרבה. היכולת הראייה הזו היא יכולת מפעימה, הוא מכונה בין השאר גם אבי הסוציולוגי, או אבי הסוציולוגיה, ויש בזה משהו. ניסע לביקור אצלו, מה שנקרא. אדם במאה ה-14, שהיא בכל זאת מאה מעניינת, ואנחנו צריכים להתעסק איתה קצת מבחינה היסטורית, לכאורה משום מקום שם על השולחן קונספט אוניברסלי שמשלב מתודולוגיה מחקרית, משלב את האירוע ההיסטורי עם הנתונים עליו, אבל לא להגזים בנתונים, נכון. עם הסוציולוגיה של בני האדם שמשחקים שם משחקים, עם ההבנה של המערכת הפוליטית כמרכז עצבים פועם, איך קוראים לזה בערבית? אני לא יודע להגות את העצביה. הוא, כשהוא מדבר על עשביה, הוא, כן. הוא שזה דן... שזה גם מלשון עצב, נכון? הוא דן ב... התרגום המקובל בעברית הוא סולידריות קבוצתית, או פשוט סולידריות. כלומר, הרגע שאנשים מפתחים... תודעה קיבוצית. תודעה קיבוצית, זהו. כן, אתה צודק, תודעה כן. קיבוצית. הנכונות של אנשים להקריב את עצמם למען אנשים אחרים, דבר שהוא... הוא עושה משהו מעניין, כשהוא קורא לזה עשביה, ותכף אתה תדבר על התודעה הקיבוצית הזאת, לכן זה למה שהתכוונת, אני חושב, במבנים הארגוניים, הוא מדמה בעצם את הגוף למערכת העצבים שמפעילה מערכת גופנית, זה מאוד מעניין האנלוגיה הזאת, אבל
לפני כן, באמת, אין כתיבה כזאת קודם. זה לא שאוריה שביט נשען על הראש של ממורך ורבך, פלוני, שוק הפורט. לא יודע מי. תלמון. כן, שזה בא, אני מבין מה אתה אומר, שזה בא בעצם... מאיפה זה בא? מאיפה הוא המציא את הז'אנר הזה? תשמע, יש עילויים בהיסטוריה. אז זה עילויים. זה באמת ספר מבריק. תספר על הספר קצת. מבריק. כן, אתה יודע. הוא בסוף, אתה יודע, כמו רוב הספרים המבריקים, הוא מסתובב סביב רעיון אחד. זה דבר יפה, שבסוף הרבה מאוד עיונים יש בו, אבל הרעיון הוא רעיון בסיסי. הרעיון אומר, הרעיון הוא, אפשר לסכם אותו כך. האנושות מתחלקת לשתי קבוצות. קבוצה אחת אלה הם אנשי הבדאווה, הנוודים, הבדואים, וקבוצה אחת הם אנשי החדרה, אנשי הציביליזציה. עכשיו, משתמש במילה ציביליזציה כאן במובן היותר גרמני שלה. כלומר, ציביליזציה כסך כל ההישגים החומריים, שמטבע הדברים, הישגים חומריים, הישגים אותם כשהם מתיישבים. אז יש לנו בדאווה ויש לנו חדרה, ואלה שתי קבוצות בעלות מאפיינים שונים. המאפיין הבסיסי של אנשי הבדאווה הוא שיש להם אסביה. אותו מונח שהשתמשת בו קודם, יש להם, אמרת נכון, תודעה קיבוצית. או תחושה של סולידריות של קבוצה. למה אבל? למה יש להם אותה? כי יש הבדל בסיסי בין החדרה לבדאווה, והוא שהחיים של הבדואים יותר קשים. יותר קשים. ההישרדות שלהם היא מאמץ הרבה יותר גדול. בשביל לשרוד, צריכים להתאמץ הרבה יותר. אין חומה ששומרת עליהם. אין מקורות מים קבועים. אין עודפי מזון שמחכים באיזה מחסן ליום סריר. כל יום הוא מאבק. והדרך היחידה לשרוד במאבק הזה, היא שאתה תהיה מוכן למות בשביל חברך על השבט, וחברך על השבט תהיה מוכן למות בשבילך. ולכן, התודעה הקיבוצית הזו, מה שמאפיין אותה, זה לא סתם תודעה קיבוצית של אנשים נרפים, של אנשים רכים, תודעה קיבוצית של אנשים שמסתפקים במועט, של לוחמים עזי נפש, ויש לה יתרון גדול, היא מקנה יתרונות גדולים בתחומים שונים, ובעיקר בתחום אחד, החיילות. כי מה אתה עוד רוצה מחיילים? מה אתה עוד יכול לבקש מחיילים מעבר לכך שתהיה להם תודעה קיבוצית? כלומר, סולידריות, נכונות למות אחד בשביל האחר. ושהם יהיו קשוחים וספרטנים, נראות שזאת מילה לא מתאימה בהקשר הזה. פירושו של דבר שבמאבק מזוין יש לאנשי הבדאווה יתרון גדול. עכשיו, על מי, במי הם נאבקים? מה המסעת נפשו של מי שהולך לישון ולא יודע אם הזאב יטרוף אותו או אם יהיו לו מחר מים? להגיע למנוחה ולנחלה. אז מי היריב הפוטנציאלי של אנשי הבדאווה? אנשי החדרה, האנשים שכבר התיישבו בעיר. ויש חומה ששומרת עליהם. ויש מים בשפע. ויש עודפי מזון במחסנים. אנשי החדרה חיים ברווחה. חיים לפחות בביטחון. בביטחון, ברווחה יחסית, לעומת הבדואים. אבל יש לזה מחיר. והמחיר הוא שהסולידריות שם פחותה, שהנכונות לחרף את הנפש היא לא כמו זו של יושבי של הנודדים במדבר. לכן במאבק צבאי בין אנשי הבדאווה לאנשי החדרה, מי יגבר? הבדואים. רגע, תעצור כאן רגע. הבדואים. אבל רגע, כאן מגיע אולי הרגע הדרמטי ביותר. הפרעתי במקום הלא נכון. לגמרי. במאבק הזה ינצחו הבדואים, אבל מה תהיה התוצאה של הניצחון שלהם? שהם יהפכו לאנשי חדרה. ואז יבוא בדואי חדש. לא מיד. וכאן אולי האלמנט המרתק ביותר של אבן חלדון, שמאות שנים של כתיבה על שקיעה, כולל זו שאנחנו רואים בימינו אלה סביב השאלה אולי הגורלית של דורנו, האם ארצות הברית שוקעת והאם היא תשרוד. כולן מתכנסות בחזרה אליה. בעצם, ודרך אגב, גם הרבה מהעימות הרוסי-אמריקאי שאנחנו רואים היום, והסיני-אמריקאי הוא אבן חלדוני בגלגול שלו, כי חלק מה... את התהליך... כן, בשביל זה צריך לחזור רגע לקביעה של אבן חלדון. אז שוב, אמרנו, יש
בדואים, ויש יושבי החדרה, יושבי הציביליזציה, יושבי יישובי הקבע. הבדואים הם לוחמים עזי נפש ויש להם סולידריות, ולכן הם יגברו על יושבי הערים שנעשו מפונקים. אבל הם יכבשו את העיר והם יהפכו לאדוני העיר. הדור הראשון, לפי בן חלדון, הוא עדיין דור של בדואים. אלה פשוט בדואים שהתיישבו. וזה אולי הטוב שבכל העולמות. זה אנשים שהם בדואים, הם יודעים להתגונן, אבל הם חיים את חיי הנוחות של עיר. הדור השני, וכאן כבר אני חושב האנלוגיות אצל רבים מאיתנו רצות בראש, הדור השני הוא דור שהוא כבר מתקלקל, אבל הוא לא לגמרי מקולקל. והדור השלישי זה כבר חדר המיה בלמיה, כן. זה דור שכבר באמת התקלקל מבחינת הסולידריות ומבחינת חירוף הנפש. מה יקרה לדור הזה? כשיבואו בדואים מהמדבר, מי יגבר על מי במלחמה? כמובן, יגברו הבדואים. ואז מה יקרה להם? זו המעגליות ההיסטורית שלי בן חלדון. הבדואים ינצחו את אלה שהיו בדואים והתקלקלו. הדור הראשון יהיה דור של בדואים. יושבים בעיר, אבל בדואים. הדור השני יהיה כבר דור קצת מקולקל. והדור השלישי יהיה דור שאין לו סולידריות, אין לו חוף. מה יקרה? יבואו בדואים חדשים מהמדבר. ועל כן, אבן חלדון, וכאן אני רק אגיד את זה, כי זה בעצם, זו בעצם ליבת העניין. אבן חלדון אומר, חיי המדינה, לא, כחיי האדם. שלושה דורות. 100 שנה, לא משנה שאנשים לא חיו אז 100 שנה. הוא דיבר על חמישה, נדמה. לא, שלושה דורות. כן. שלושה דורות. בדור השלישי, הנפילה, ועולות מהקביעה הזו שלוש מסקנות שהן באמת ערות גורל. אחד, המדינה היא יצור אורגני. חי. כן, אורגני. עכשיו, הדבר היחידי שאתה יודע על יצור חי, מכיר את הבדיחה הידועה שיש שני דברים, אבל הדבר היחידי שאתה באמת יודע על יצור חי, זה לא שהוא ישלם מיסים, אלא שהוא ימות. כן. ביום לידתו זה הדבר היחידי שאתה יודע עליו בוודאות. ואתה לא יכול למנוע את זה. אתה יכול לדחות את זה, אתה יכול לדחות את הקץ, להאריך את החיים, אבל הסוף יגיע. אומר אבן חלדון, המבנה המדינתי, שהוא מבנה עם יצר הישרדותי עצום, כי זה אורגן גדול, המבנה הזה נידון למוות. עכשיו, אין מה לעשות נגד זה. בהכרח ימות. זה דבר אחד. האנלוגיה הזו היא אנלוגיה מחרידה מבחינה פוליטית, כשחושבים עליה בוודאי במושגים של שליט. והדבר השני והלא פחות חשוב שהוא אומר, הוא אומר, שימו לב, התקדמות מטריאלית משחיתה. כלומר, קדמה ושחיתות, קדמה וחולשה, באות ביחד. אבל יש לו עוד משהו. הוא אומר שאתה מגיע לדור השלישי, אני זיהיתי שם חמישה שלבים, אבל מגיע איזשהו שלב שהשליט יודע שזה ערב מוות, ואז נולדת השמרנות הגדולה לשמר, כלומר, במקום עכשיו לחיות מחדש את הרעיון, על ידי התחדשות נועזת, על ידי ריסטארט, ריסט, אני לא יודע מה, השליט נכנס למצב מגננה כזה, שזה פלוס ההשחתה ופלוס הניוון של חיי העיר ופלוס הכסף המיותר, יפילו את האימפריה. נכון. אתה יודע, יש משהו טרגי כל כך בתפיסה הפרבולית הזאת, שנקודת השיא שלך היא בעצם התחילת הסוף. ושאתה גם לא יכול לעשות נגד זה שום דבר. נקודת השיא היא תחילת הסוף. מה זה אומר בעצם? מה זה אומר לגבי המדינה? מה זה אומר לגבי החברה? שהמבועסים יגידו אוי ואבוי, והאחרים יגידו יופי, סיכוי להתחדשות. אני חושב שזה גם מסביר, אם אנחנו קופצים עכשיו קפיצה... לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. לא, רק במשפט. זה מסביר למה דווקא בשנת 91, שנה שבה ארצות הברית הגיעה לעמדת כוח שאולי לא הייתה בהיסטוריה האנושית בכלל. התחילה להתפרק. על זה אפשר להתווכח, אבל למה בשנת 91 יש גל... בארצות הברית של ספרות שמנבט את שקיעתה. כל מדפי הספרים בבארנס ונובל אז, לפני אמזון, מלאים בנפילת האימפריה, כן. אז זאת אומרת, יש שתי נקודות שבהם אנשים מאוד עסוקים בשאלת השקיעה. כשאתה בשפל, ואז אפשר להבין למה, אבל גם כשאתה בשיא, כי אחרי השיא יבוא השפל. אז עלייתן ונפילתן של אומות... כל זה מורשתו של אבן חלדון. עלייתן ונפילתן של אומות, של אימפריות, כל פעם מחליפים רק את המילה האחרונה, זה אבן חלדון. אבל קודם כל, מחשבה בצד הדברים, ואחרי כן את הדברים עצמם. במיתולוגיה שלנו, הוויכוח בין היושב הארץ לבין הנבד זה קין והבל. כן. אבל אצלנו הנבד מפסיד.
זאת אומרת, במסורת האנטי-מיליטריסטית שלנו, הבל הוא רועה הצאן שמת וקין עובד האדמה, הוא המנצח. הייתה לך שיחה עם ירון לונדון. נכון. ששמעתי. עכשיו, למה, אתה יודע למה אני, למה, שדיברתם על כתוב בעיפרון בקרון החתום. כן, של פגיס, נכון. כן. ו... מחשבה, הרי בסוף יש איזושהי שאלה, עכשיו אני הולך לתאומות פילוסופיים מאוד, מאוד לא נוחים, אבל, כן, אבל בכל זאת. למה בעצם כתוב בקרון, בעיפרון? למה הגרפיטי הזה. כן, למה בעצם? ולמה האנדרטות שבהן מצוטט השיר? בגלל יצר אנושי מאוד בסיסי להשאיר אחרי משהו. עכשיו, באמת שזה מקום לא נוח לחשוב עליו, אבל מי שקצת עוקב אחרי אסטרופיזיקה וכאילו איך להגיד את זה בצורה בוטה, יבוא יום וכדור הארץ לא יהיה. כן. כן, אז המונח הזה נצח הוא מונח מתעתע. אנחנו, אם היינו חושבים באמת במושגים של נצח, היינו מיישים לא בגלל מותנו שלנו, אלא בגלל שהדבר הזה נועד כולו לא להתקיים. והעיסוק בשקיעת ציוויליזציות הוא בסוף בא מהמקום הזה. אתה יכול לשאול, מה בעצם אכפת לאמריקאי, מה יהיה עוד 200 שנה? הוא לא יהיה שם. אבל אנחנו לא בנויים לחשוב למה יהיה עוד 5 מיליארד שנים. שלא יהיה, לא ארצות הברית, לא, בכלל, דברים שאי אפשר לדמיין את העולם בלעדיהם. לא יהיה כלום. אנחנו כן בנויים לחשוב מה יהיה עוד 200 שנה. והרעיון שעוד 200 שנה, העולם שאני חי אותו, חווה אותו, שלא יהיה ממנו זכר. כי רוב, לא, אני לא מדבר כרגע על אנשים כפרטים, רוב הציבליזציות, רוב הממלכות, רוב המדינות לאורך ההיסטוריה, כמעט לא השאירו אכן דבר. לאנשים יש צורך נפשי מאוד עמוק לדעת שישאר. וספרות השקיעה היא קצת כמו לקרוא ספרות רפואית, זאת אומרת, לדעת איזה תרופה אני צריך לקחת. במונחים האלה צריך גם לקרוא אותה. זה תרפויטי. ודווקא בגלל זה אבן חלדון גם כל כך חמור. כי בעצם מה הוא אומר, ומה אמר מאות שנים אחריו שפנגלר, לא יעזור לכם. גוף האדם, תן לו תרופה, אז הוא יחיה עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. בסוף, בסוף אתה מת. אז רגע. לפני המון המון שנים הייתי מכור לאיזה 8 חודשים לברברה טוכמן. איך אפשר לכתוב היסטוריה כמו רומן? וכל מה שהיא פרסמה קראתי. ואז היא כתבה את ראי רחוק על המאה ה-14. והיא בעצם מתארת שמה שימינו אנו התחילו בעצם שמה במאה ה-14. אבן חלדון הוא מאה ה-14. ואני תוהה האם הוא בעצם הסתכל אחורה על מה שקרה והבין, כן. במקום לפענח קדימה, כמו שאתה אומר, 200 שנה. תראו, למשל, לא יכול היה לדעת. לא, אבל כשאתה תיארת בארגומנט הקודם, אמרת, טוב, 200 שנה, אני מחפש פורמולה, איך להאריך את הקץ, הערכת חיים, קיצור מאיים, אני לא יודע בדיוק מה. ואני אטען אחרת. הוא הבין שהמאה ה-14 היא מפנה, כי הוא ראה, למשל, את הדבר השחור. הוא ראה מה זה עושה ששליש מאירופה, או אני לא יודע כמה, נמחה מעל פני האדמה. הוא ראה מרחוק אולי את נפילת הכנסייה כאוטוריטה מדיצינית ואינטלקטואלית. הוא מביא מסין בשנים האלה את הדפוס ומשהו מתחיל להיות נפוץ. אז הוא ראה את השינוי של מה שנופל ועשה מזה פרדיקציה קדימה. היפותזה מעניינת שאני לא יודע לאשר או להפריך אותה. אני חושב אבל שמשהו בוודאות ראה, זה שהישויות המדיניות שהיו באזור שהוא חי בו, ההיסטוריה הקרובה והקצת יותר רחוקה שהוא ראה, היו כאלה שלא החזיקו מעמד. ושכל פעם נפלו תחת גלי כיבושים. עד כמה הוא ראה, אתה יודע, באמת הדבר המדהים במודל אבן חלדוני, שאתה מסתכל נניח, קופץ קדימה, אתה מסתכל על ביזנס פירמס כאלה, כן. על חברות משפחת, אתה מסתכל על התנועה הקיבוצית.
המודל הזה הוא אופן מאוד יפה, אבל האם הייתה לאבן חלדון התובנה שהוא תקף... שהוא יחזיק מעמד יותר מדור וחצי. לא רק זה, אלא שהוא גם תקף לישויות לא מדינתיות, אני לא יודע. אבל זה מעניין, אבל בהחלט מעניין לחשוב על זה. תראה, אני רוצה להבין קצת את ה-114. עדיין החליפות שלו יציבה. אוקיי, עדיין צפון אפריקה יותר יציבה מאירופה, נכון? אירופה היא עולה והיא יורדת, ומלוכות עולות ומלוכות זה, והוא חי דווקא באזור נורא יציב, שהוא כבר 300-400 שנה בסדר. כן, עם נפילה של... כן, אבל התשתית החליפתית שמה, ועוד לא גירשנו אותה מחצי האי האיברי, כלומר הם אפילו עם איזה רגל באירופה. אבל עדיין חוויית הבסיס היא שהמבנה המדינתי הוא לא בן קיימה, זאת אומרת הוא מבנה אורגני, הוא קם והוא נופל, והוא לא נופל תוך שנים או חודשים, יש לו איזושהי מערכת חיים קבועה. תראה, שפנגלר אחרי מאות שנים אחריו. מאות שנים אחריו, כן. כן, מאות שנים אחריו. זאת אומרת, מה זה מאות שנים? שפנגלר בתחילת המאה ה-20. מציע הסבר די דומה להיסטוריה האנושית. גם הסבר של הציוויליזציה. וזה בלי שהוא יודע בכלל שאבן חלדון כתב את זה, כך טוענים. כן, זה נראה לי קצת מפוקפק. אבל האמת שגם... התעלמו ממנו במערב. הספר של שפנגלר הוא לכשעצמו קצת מפוקפק. אבל התעלמו מאבן חלדון במערב. כן, אבל סוף המאה ה-19 למיטב ידיעתי כבר מופיע מחדש. ואתה יודע, לפעמים אגב, לקלוט רעיון זה לאו דווקא שישבת וקראת. אלא ששמעת מישהו ששמע לא, מישהו. לא, רגע, שנייה. בסוף המודל השפנגלרי דומה למודל אבן חלדוני באופן כל כך מובהק, ש... טוב, בסדר, בוא נניח שאחד לא יפרע את האחר. עדיין יש, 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 יש בשניהם תפיסה אורגנית של החברה האנושית. כלומר, החברה האנושית, המדינה והחברה האנושית, יש להן תאריך תפוגה. הציוויליזציה במקרה של שפנגלר, אגב, היא דווקא ציוויליזציה, במובן שם, לא במובן הגרמני, לא רק סך ההישגים החומריים, אלא ישות. הוא פחות גרמני, הוא יותר פתוח, הוא יותר רחב. הציוויליזציה היא גם היצירה התרבותית אצלו. אבל מה שבעיני יותר מעניין, בטח אם אנחנו רוצים להשתמש במחשבה אבן חלדונית כמבוא לשפנגלר, ובשפנגלר כ... מבוא לתנועות כולל כאלה שקדמו לו, התנועה הסלבופלית למשל, סלבופילית, זה הזיהוי... סלבופלית זה טוב. זה סלבופלית, כן. זה... צריך טיפול. לפרויד היה אומר משהו על זה, כן. התנועה הסלבופילית, בסוף אתה רואה כאן התמודדות דומה עם הרעיון שקדמה חומרית, שהוא יתרון שמתבטא גם בשדה הקרב הרבה פעמים, מבחינת עוצמת הנשק, היא לא רק מבוא לשחיתות, היא ההשחתה עצמה. תראה. עכשיו, צריך לשאול, למה זה נולד? למה בעצם זה נולד? למה שרוסים בני מחצית המאה ה-19 יפתחו את הרעיון, שנכון, למישהו יש קשרים יותר מתקדמים, ורפואה יותר מתקדמת, ואולי כבר מכונות יותר טובות, וכמובן גם רובים אולי יותר יעילים, אבל הדבר הזה מביא איתו, לא רק ב... בליביה, לא רק בא לצד, אלא מביא איתו, תומן בחובו. שחיתות. השחתה. שהיא בלתי נמנעת. חוסר מוסריות, שהיא בלתי נמנעת והיא גם תביא את סופו. למה? אני חושב שההסבר לזה הוא די פשוט. משום שאתה הצד המפסיד. זאת אומרת, אתה הצד שחי חיים, נקרא לזה, של פחות רווחה חומרית ופחות ביטחון. אתה רואה מישהו אחר מתקדם. ואתה צריך להסביר לעצמך... למה הוא כן ואני לא. למה הוא כן ואני לא. עכשיו, הסבר אחד יכול להיות, הוא כן ואני לא, כי הוא התקדם, אני נשארתי מאחור, אני צריך להדביק אותו. אני צריך ללמוד ממנו. הסבר השני הוא, הוא כן ואני לא, וטוב לי שאני לא. רגע. כי אם אני אהיה כן, אני אגמור כמוהו. ואני יודע איך הוא יגמור. אתה יודע, אתה שומע את זה היום ברטוריקה הפוטיניסטית. אני יודע איך הוא יגמור, תראה מה יהיה שם. תראו את הדקדנציה הזאת. כן, תראו את הדקדנציה, הכלבים במקום ילדים, יחסי מין... לא, זה סמוטריץ', אתה מבטא. אבל אלה צורות מחשבה שהן לא לגמרי. אבל רגע, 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 רגע.
בוא נצא מזה רגע, אבל נחזור עוד לטקסטים שלו, כי יש עוד כמה מקומות לבקר אותם. עכשיו, גדול, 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 יושבי הארץ הנושבת, הלא בדואים, הייתה במשך כל ימי הביניים, לכאורה, התרבות המוסלמית הגדולה. מוצלחים, עשירים, יוצרים, פורים, משמרים את כל מה שנוצר במרחב ההלני רומי וכו' וכו', ופתאום ברגע מסוים, שהוא רגע ברור לכולנו, אולי המאה 14 חלק ממנו, העולם הנוצרי המנומנם, האפל, השחור, שם הוורד, אומברטו אקו, מתעורר לחיים, השד יוצא מהבקבוק, מותח את הצוואר ופשוט משתלט על כל העולם, והוא בעצם החדש, ועכשיו מחפשים ברנרד לואיס ואחרים למה המוסלמים כל כך כועסים, ובין השומרים הם נעלבו כי. עכשיו תשמע דבר מדהים. ספרות השקיעה הערבית, פת זמננו, שאני חושב מעניין לדבר עליה, נכון. כמעט לא מזכירה את אבן חלדון. וואו. והנה הסבר מדוע לא, אבל זה דורש הקדמה לא בסדר. מאוד קצרה, אז כך. קוראים כן. לספר הקדמות. כן. אגב, לא ציינו, ולטובת המאזינים כדאי לציין, שהספר הזה תורגם לעברית. במוסד ביאליק? כן. ועכשיו עוד פעם. ותורגם, אבל חשוב לי להגיד מילה על, על המתרגם, שלא זכיתי להכיר באופן אישי. אבל שמו היה אימנואל קופלוביץ'. כן, ואדם שלא, שפנגלר דיבר על קתדרות מקצועיות, אדם שלא החזיק כתחילת הסוף, אדם שעסק בהרבה מהמחקר האקדמי המדהים שהוא עשה, כעיסוק נוסף, לא כעיקר פעילותו, והעמיד בעברית את כמה מהטקסטים הערביים החשובים ביותר, הקשים מאוד לתרגום, עם מבואות מופלאים, זה פשוט מה שאדם אחד יכול לעשות. אני קראתי את הספר שם, והוא נפטר בשנה שעברה בסביבה טובה, היה בן 99, וממש עד הרגע האחרון היה פעיל. מי שתרגם פעם טקסט מערבית, בוודאי מערבית של ימי הביניים, או קלאסית, היכולת של אדם, אם אדם היה מקדיש את כל חייו, מבוקר עד ליל, רק למה שהוא עשה, ומגיע לתוצאה הזאת, הייתי אומר, וואו. אבל זה היה מה שנקרא בשעות הערב, בשעות הפנאי. אז נפילת, תיאוריית נפילת האומות האימפריות של המוסלמים. אז הוא העמיד לנו... בהיסטוריוגרפיה המוסלמית. הוא העמיד לנו את הספר, וטוב יהיה שכל ישראל יקרא את המקור. יצא אבל עכשיו מהדורה חדשה או תרגום חדש, לא? אני מכיר את התרגום שלו, שהוא לא כל כך ישן, אגב, עברית מאוד... אני לא בטוח. מאוד קריאה ועכשווית. בראש, אני לא ראיתי. יש משהו חדש. לא ראיתי, אני חושב שגם אין צורך, הספר הזה אפשר להשיג אותו. אמרת מוסד ביאליק. מוסד ביאליק, כן. תראה, כמו שהסיפור הזה של יש ציוויליזציה מערבית יותר חזקה מאיתנו, בוא ננסה להבין למה. אחרי שאנחנו היינו יותר חזקים מהם, כן, לא סתם יותר חזקה. הסיפור הזה הוא לא סיפור ייחודי לעולם הערבי והמוסלמי. העולם הסלאבי התמודד איתו ממחצית המאה ה-19, דיברנו על זה, היפנים התמודדו איתו תקופה מסוימת, וגם הגרמנים אולי היו הראשונים להתמודד איתו, כשבאו חייליו של בחור בשם נפוליון. נפוליון, כן. היו צריכים להבין למה אנחנו כאן והם שם, והתנועה הרומנטית היא בחלקה גם תולדה של זה, כי מה היא בין השאר אומרת? בסדר, להם יש את הארגון הצבאי היותר טוב, ואולי רובים יותר טובים, וכל המטריה. אבל מה שחשוב זה הקולטור. בניבלונגים אנחנו הורגים אותם. מה שחשוב זה הנפש. כן. זה הרוח. שם גם, אתה יודע, ההבחנה הזו בין ציוויליזציה לבין תרבות. כן. שלא קיימת בה, או פחות קיימת בה, באנגלית ובצרפתית. אבל אתה צודק שבעולם הערבי והמוסלמי בכלל, המתח בין עוצמת המערב לחולשה של החלק הזה של העולם, בוא נדבר עכשיו במושגים של אנחנו, כן. רגע אני אכנס לנעלי האסלאמיסט, הוא מתח הרבה יותר חריף, משתי סיבות. אחת, כי עוצמת המכה הייתה הרבה יותר חזקה. בסוף גרמניה התאוששה. בנתה לעצמה כוח צבאי. והחליפה לא, והאימפריה האותומנית לא. כאן המפלה היא... ומדינות הלאום כשלו. אגב, והיא מוחלטת והיא הלכה והחריפה.
האימפריה העות'מאנית הייתה איזשהו מאץ' לצבא הבריטי לפני 100 שנה, קצת יותר מ-100 שנה. כשארצות הברית רצתה לפלוש לעיראק, לא הייתה בכלל השאלה אם היא תכבוש אותה או לא, השאלה הייתה אם היא רוצה, היא מוכנה לשלם את המחיר. הפער כל הזמן גדל. אז זו בעיה אחת, עוצמה של הפער, עוצמת השקיעה המוסלמית. והבעיה השנייה היא שאתה כאדם דתי, מוסלמי, אתה מניח, אתה חייב להניח את זה, שאתה מחזיק באמת. אין היגיון בלהיות מוסלמי מאמין אם אתה לא מאמין שהדבר הזה הוא אמת. עכשיו, מה זה הדבר הזה? הדבר הזה זה שיש אלוהים. אילאללה וואלה, והפתרון הוא האסלאם. מוחמד הוא... רסול אללה. הפתרון הוא האסלאם זה כבר האחים המוסלמים, אבל אתה מאמין שיש אלוהים, שמוחמד הוא שליחו, נביאו האחרון, ושההתגלות שהוא הביא איתו היא התגלות אמת. אילאללה וואלה, מוחמד רסול אללה. ואם אתה מקבל את ההתגלות הזו, אתה מקבל שדין האסלאם, כן, אבל גם שדין האסלאם, דין האסלאם לשלוט, דין האסלאם למשול, כי הוא דת האמת. ואנחנו רואים שהוא לא. אז איך פותרים, ואיפה אבן חלדון עוזר ולא עוזר לנו לפתור? הגות השקיעה הערבית, ותכף אני אסביר למה היא לא נשענת על אבן חלדון, למרות שהיא... בפועל, אפשר אולי להגיד שהיא כן נשענת עליו, באה ואומרת דבר פשוט. נכון, המערב יותר מתקדם מאיתנו, אבל בוא נבין איך הוא הגיע לשם. איך הוא הגיע להיות יותר מתקדם מאיתנו. איך המערב הגיע למקום שהוא נמצא בו היום? טוב, צריך לחזור אחורה. הייתה תקופה שהאסלאם היה עליון, כמו שאמרת. מה זה היה עליון? באופן מובהק. באותה תקופה, המוסלמים היו מוסלמים מאמינים. רגע, רגע, חכה. זה הולך ומשתפר. החיוך שלך ילך ויתרחק. אני רואה כבר מחזירים אותה ליושנה. כי המאזינים לא רואים את החיוך, אז אני עוזר לך. אני רואה את הארגומנט פשוט, כן, מתפתח נגד העיניים. הייתה תקופה שהאסלאם ניצח והנוצרים, הפרנג'ים, הפסידו, כי אנחנו היינו מוסלמים מאמינים. עכשיו, מה זה אומר שהיינו מוסלמים מאמינים? כתוצאה מזה שהיינו מוסלמים מאמינים, קודם כל, היינו גזע וענפים שמחוברים לשורש. זה אחד, כן. נשמע גם מוכר, אבל זה אחד. שתיים, כשהיינו מוסלמים מאמינים, הבנו את האסלאם כפי שהוא באמת. והבנו שני דברים, שהאסלאם הוא ידיד החירות והוא ידיד המדע. הוא ידיד החקירה הרציונלית האמפירית. זו הסיבה שהיינו עליונים. כי הייתה בנו אמונה, היינו מחוברים לשורש, וכי... ולא פחדנו בעצם להתרחב. לא פחדנו לחקור, ולא פחדנו מחופש. וזה התרחבות. עכשיו, מה קרה? באו הנוצרים, לא מוסלמים. האינפידלים. כן, באו. וניסו לכבוש אותנו. מה זה מסע הצלב? ניסו לכבוש אותנו. ולא הצליחו. ברור שלא הצליחו. אז היינו הרבה יותר מוסלמים ממה שאנחנו היום. האמנו יותר. והבנו שאסלאם אמיתי הוא ידיד המדע וידיד אחר. איך נגמרה המערכה? נגמרה בזה שהנוצרים עזבו עם זנב מקופל בין הרגליים. כן, שבייברס גירש אותם. כן, עזבו עם... כי הם לא יכלו להתעמת איתנו אז. אבל הם למדו את הלקח. כי מתוך המפגש עם המוסלמים, הם למדו מדע ולמדו חירות. וכך התחיל הרנסנס. אגב, סוגריים, זה די נכון במובן שחוזרי ממלכת ירושלים אמרו, נפגשנו פעם שניים מוסלמים, יש להם שיטות כאלה וכאלה, מסוגי קונסטנטינופול, כן, אנשים, זה... כיבוש של קורדובה, כבר, כאשר הנוצרים הגיעו לגלות את המקורות האיסלאמיים, הם רכשו זה... משם, אתה יודע משהו, ניתן... עשו טייק אובר. כן, אבל אני חושב ש... אני בספק אם הרבה היסטוריונים יטענו, ששורש הרנסנס המערבי הוא באופן מוחלט המפגש עם האסלאם. לא, אבל הוא... בוודאי, דווקא באנדלוסיה אולי אפילו השפעה יותר גדולה. אבל אני חושב ש... אבל האמת שמה שיפה לדיון שלנו, שהשאלה אם זה נכון או לא נכון, היא לא באמת רלוונטית. כך מרגישים. כי זה כן, כי... אז מה עושים עם זה בתור מוסלמי? רגע, אבל הטיעון שלהם עוד מתפתח. וכאן הוא באמת מגיע ל... To be Islam great again. כן, כן. זהו, אז ברור שמה שאנחנו צריכים לעשות זה כמו שאמרת, לעשות את האסלאם גדול שוב. שאלה היא איך. עכשיו, המערב, צריך להשלים את הטיעון שלהם לגבי המערב. המערב
לקח בעצם מהאסלאם את מה ששייך לו. החירות והמדע. וזה שורש הרנסנס ושורש הניצחונות של על המוסלמים. אבל מה המערב לא עשה? המערב לא לקח מהמוסלמים את האסלאם, את האמונה, את השורש. הוא לקח את התוצרים של האמונה, הוא לא לקח את השורש עצמו. ולכן, מה שיש לנו היום בעולם, אלה חברות מערביות, מתקדמות מדעית, בעלות מבנים פוליטיים חופשיים, שגם תורמים מאוד לקדמה, אבל לב מפח. אבל בלי ערכים, בלי מוסר, עץ בלי שורש. אז איך זה שעדיין המערב עליון, איך זה שארצות הברית כובשת את עיראק ולא להפך? התשובה נורא פשוטה. המערב הוא חצי מוסלמי. יש לו החירות ויש לו המדע, אבל אין לו אמונה. מול מי הוא נאבק? מול חברות שהן בעצם אפס אסלאם. האמונה היא אמונה ריקה. המשטרים הצבאיים לכאורה. המשטרים הצבאיים הם בכלל לא משטרים אמוניים. שאין להם את הלגיטימיות הפנימית. ואין חירות, כן. ואין מדע. במאבק בין חצי לאפס, מי ינצח? חצי. אבל אם יבוא יום, וזה בעצם המפעל האסלאמיסטי כולו. חצי מול שלם. בדיוק. אם יבוא יום ואנחנו נחזיר את מה ששייך לנו. מה ששייך לנו זה האסלאם האמיתי, שהיום קיים בחצי. שהוא המשולש של אמונה, חירות וחקרנות. כן, אבל האמונה היא הבסיס, כן. האמונה היא... אם אנחנו נחזיר את זה לעצמנו, אנחנו נתמודד כשלם מול המערב שהוא חצי, ואז אנחנו נביס אותו. אבל אנחנו, וזה המשפט הכי חשוב. אנחנו נביס אותו לא מתוך הידמות למערב. אנחנו נביס את המערב מתוך חזרה לאותנטיות המוסלמית, כי מה שהם חושבים שהוא שלהם, שלנו. הוא בעצם שלנו. אתה יודע איפה אני שומע את הארגומנט הזה? כשמנתחים למה ישראל כל כך חזקה מולנו, 67 למשל. אומרים, ציונות זאת הרי היהודים מאמינים. תראה, הם לא קולטים את תל אביב כמו שאנחנו קולטים את תל אביב. נכון? זה זה. מה שנקרא, יכול אפילו להוסיף על זה, הספר שלי ושל דוקטור אופיר וינטר, שנקרא אויבי מורי. כן. מציג עשרות טקסטים כאלה כמעט מיומה הראשון של הציונות, שבהן העולם הערבי מסביר את המפלה המתמשכת שלו לציונות. באמונת היהודים באמונתם. בכך שה... לא. זאת אומרת, כן ולא. הוא מסביר אותה בכך שהציונים הם יותר מוסלמים מהמוסלמים. הדמוקרטיה הישראלית זה האסלאם. זה האסלאם, כן. נכון. אם אנחנו היינו מוסלמים באמת, היינו מנצחים את ה... אני אפתח סוגריים שאתה לא צריך להגיב להם, אבל אם אני שומע את התיאור של המערב המתחדש אחרי הלידה המחודשת של הרנסנס, כלקחו מאיתנו את את המדעיות ואת החופש, אז אנחנו נתנו להם שני שליש, והיהודים אומרים, אנחנו נתנו למערב את הרעיונות החירות ומעמד האדם וכולי, אין בכלל מערב נוצרי, יש מערב יהודי מוסלמי. אבל אתה יודע מה, תמיד נורא מסקרן אותי בתגובות, וזה חוזר קצת לעניין של לכתוב בקרון, כמה חשוב לאנשים ברטוריקה הציביליזציונית הזו, הטיעון של אני אמרתי את זה קודם, כן. או התרבות שלי אמרה את זה קודם. אתה אומר, אני מודה שזה קצת זר לי, אולי אני לא מספיק פטריוטי או מספיק יהודי לעניין הזה, אבל למה אם אני מרצה, מישהו יריב, אתה יודע, כבר בפרקי אבות. בסדר, מה התחרות הזאת של מי אמר משהו קודם? אני אשיב לך, אני חושב, זה לא התפקיד שלי. כי הכל אגב, כי קהלת אמר, כל דבר שנאמר אחריו, אז לכן אפשר בכלל מבחינתי לחסוך את הדיון. כל מה שנכתב אחרי קהלת הוא במידה רבה מיותר. אז אני לא תפקידי בשיחה הזו להשיב, אלא להפך, רק לשאול, אבל אני אגיב. אני חושב שזה אחד החולאים של הרעיון המונותואיסטי. הרעיון המונותואיסטי גם עובד באיזה מונופול של העיקר שלך לא יהיה, ואז אתה שומע איל אללה ועלה, ואין עוד מלבדו. ולא יכול להיות שיהיה מישהו אחר מלבדנו, כי בפנתיאון ההודי
או הכנעני, 5,000 אלים, לפעמים נלחמים ביניהם, רוב הזמן מזדווגים ביניהם, עולם טוב. ברגע שאתה אומר שיש רק אלוהים אחד, לא חשוב אם הוא הגיע מהחנתון או מאיפה שהוא לא הגיע, מהחנתון מאיפה שהוא לא הגיע, הוא צריך להילחם בכל האחרים, בבחינת, ובכל אלוהי מצרים, מעשה שפטים אני אדוני. זה או אני או הם, זה בינארי. זה ברפן. וזה במונותואיזם, זה חלק ממחלות המונותואיזם בעיניי. אני רוצה להתקדם, כלומר, אתה, זה קשה לדבר עם, עם מלמד, כי אתה מנחיל את התורה, ואני רוצה קצת להסתקרן בסמטאות. עברו ימים, עברו שנים, אנחנו 600-700 שנה אחרי בן חלדון, התורה השתרשה בתפיסות כלכליות, בתפיסות ארגוניות, הגיע לאן שהגיע, ראיתי אותה הרבה נוכחת בטורקיה, הרבה, ודאי במאה ה-19, כשטורקיה עוד הייתה באזורים של 18-19 של פריחה, ברומא אני שומע אותו, לא שומע אותו במצרים. איפה בן חלדון? מלמדים אותו באלעזר? שאלה מעניינת שאני לא יודע לענות עליה. אמרתי מקודם שאתה לא מוצא אותו בשיח הערבי על השקיעה. כן. לכאורה זה מוזר, יש, זו סוגה שלמה. בעיקר של איסלאמיסטים ושל סלאפים, אבל לא רק. הרעיון שהמערב שוקע הוא רעיון נטוע עמוק בהגות הערבית כבר יותר מ-100 שנה. והיית כמו מצט... מתישהו זה יקרה, אז בוא כבר ננבא את זה. כן, זה כמו, כן. יש פה בשכונה היה. כבר לא ראיתי אותו איזה זמן. יש אחד שמסתובב על אופניים, חבדניק, שכלומר, אומר, המשיח מגיע מחר. עכשיו, הוא לא... מחר מגיע, והמשיח לא הגיע, והוא לא, הוא לא, הוא לא מתעייף, הוא לא מתייאש. וזה יפה. אז כן, אם תכתוב מספיק על שקיעה, בסוף ציפור טיפול. למה אבן חלדון לא מופיע בטקסטים האלה, או כמעט לא מופיע? הרי לכאורה, בגלל שבטקסטים האלה יש משהו מאוד שוביניסטי, תראו, התרבות שלנו היא הטובה אם רק היא תהיה נכונה. כל ההישגים שלכם, המערב, שלנו. כל מה שהשגתם זה שלנו, זה מאיתנו. אז היה מאוד הגיוני שאבן חלדון יופיע שם, כי הוא משלנו. בגלל שיש ממד בסיסי בתזה של אבן חלדון, שאיסלאמיסט, שסלאפי, אפילו סתם מוסלמי מאמין, לא יכול לקבל. כל ציוויליזציה שעולה, יורדת. סופה לרדת. אבל זה לא מה שאמור לקרות לציוויליזציה המוסלמית. היא האמת. אז רגע, אז כשאני בסוף חולם על המהדי האחרון, הגואל האחרון שיבוא, אז הוא לכאורה אמור באחרית הימים... אבל לא מתוך שקיעה. לא, שנייה, רעיון אחרית הימים, האסכתולוגיה באשר היא, היא משנה את הימים, היא מסדרת חוקים כן. היסטוריים חדשים. אז המאמין קל לו כן, להגיד... כן, אבל, לא לא, אבל לא במודל אבן חלדוני, כי המודל אבן חלדוני לכאורה אומר, כמו שהייתה ארצות הברית, נניח 3 דורות, 30 דורות, לא משנה, ואז היא בהכרח טיפול, אלה חוקי השקיעה, זה מה שכתוב ב... ב... אז גם אנחנו ניפול. אז גם אנחנו ניפול, אבל התפיסה האסלאמית היא שאם תיקון ציוויליזציה מוסלמית תקנית, למה שהיא תיפול? היא מקיימת את חוקי האל. זה יהיה בית העולמים. כן. אתה יכול לכאורה לקרוא את הנבואות בקוראן שמדברות על ה... אתה יכול לקרוא אותן, אתה יכול לקרוא אותן כאילו הן מתייחסות... גם שבציוויליזציה כזו יהיו חילופים, החוק התדאול שמדברים עליו. אני חושב, אוריה, אבל ש... אבל אבן חלדון במהותו הוא חילוני, זה העניין. זה העניין. בדיוק. זו מחשבה חילונית. אז שהעולם... זה לא רצון האל שזה ייפול. כלומר, הוא אומר את זה, אבל כשאתה קורא את הטקסט, אתה יודע, כמו שיש טקסטים שאתה קורא ואלוהים לא מופיע בהם, אבל רוחו... אתה קורא את הטקסט, זה טקסט של איש מדע. אז אני אגיד, במובן, זה בדיוק ממש ברוך שכיוונתי. הוא דרוויניסט מוקדם. זאת אומרת, הוא אומר, חבר'ה, יש אבולוציה, וזה בלתי נמנע. צבא הוא מגלפגוס, בסוף הוא יהיה, אני לא יודע מה יקרה mm-hmm. איתו, והוא שם דרוויניזם היסטורי. אגב, עם זה דווקא מוסלמים הסתדרו טוב. אחד הדברים המרתקים. תורת האבולוציה, מי שרוצה לקרוא על זה יותר, מוזמן לקרוא את ספרי חופש המדע והחופש הפוליטי באסלאם. תורת האבולוציה שבסוף המאה ה-19 בעצם... מזעזעת את העולם הנוצרי ומפלגת אותו. משבשת אותו לגמרי. כן, משבשת את זה. עד היום בעצם. כולל אגב את העולם הערבי הנוצרי. כן. אגב, באמת אחת הסוגריים של סוגריים, אחת הפרשיות המופלאות בהיסטוריה המודרנית של המזרח התיכון, זה פרשת לואיס, לואיס אפר, אותו מרצה במה שהיום נקרא האוניברסיטה האמריקאית של ביירות.
שעז להזכיר בנאום נאום טקס הסיום של של האוניברסיטה, העז להזכיר באופן חיובי את דרווין, הוביל להתפטרותו, לשביתת סטודנטים, שהסתיימה בכישלון מוחלט, ובהגירה של קבוצת אנשים צעירים מביירות למצרים, ששינתה את מרכז הכובד האינטלקטואלי של העולם הערבי, במידה מסוימת יצרה את העיתונות הערבית החדשה, ואולי אפילו את השפה הערבית החדשה. וכל זה בגלל ויכוח נוצרי, אבל שים לב. ודרך אגב, גם במידה רבה, בראה זה לא מילה טובה פה, אבל הולידה את האסכולה המודרניסטית האפולוגטית באסלאם, שהיא הכל המובהק והקוהרנטי ביותר של ההשקפה שהצגתי קודם. הכל מתחיל שם בנאום אחד שאולי הוא התחרט עליו. אני אגב יכול להבין למה סוגיית הבריאה, האבולוציה לא מפריעה למוסלמים, אבל נעזוב את זה רגע, כי אנחנו לא בתיאולוגיה, כי אנחנו בהיסטוריה. כן, אז אגב, לא יפגע פשוט בגלל שבאסלאם האורתודוקסי היה מנגנון, שנוצרים הרי גם יכלו להשתמש בו בסופו של דבר, כמו שיהודים משתמשים בו, של קריאה אלגורית של הטקסט. ואני מנסח כרגע את הפתרון במילותיו של מוחמד עבדו. תראו, יש, השיטה היא נורא פשוטה. ברגע שמקבלים שהקוראן הוא אמת, כן? כי אם אתה לא מקבל שהקוראן הוא אמת, אין לי מה לדבר איתך. אבל אם אתה מקבל שהוא אמת, השיטה היא נורא פשוטה. אם מה שכתוב בקוראן תואם את מה שגילה המדע, אז זה הוכחה שהקוראן הוא אמת. אם מה שכתוב בקוראן לא תואם את מה שגילה המדע, מעבר לכל ספק, אז צריך לפרש את הטקסט ככה שהוא יתאם לגילויי המדע. זה עץ אני מרוויח, פלי, אתה מפסיד. בוא נגיד ככה. לכן הדרוויניזם לא הפריע, כי הפסוקים שהתאימו התאימו, ואלה שלא התאימו, אפשר היה לפרש אותם. כיוון שעבדו היה בין השאר, נדמה לי גם חבר בבונים החופשיים ודברים מהסוג הזה. נאמר עליו לפחות, כן. הוא היה יותר מורכב מאשר, הוא היה מורכב כדי להכיל את זה, אבל שנייה, רגע. כן, אגב, אני חייב לומר משהו, כי זה חשוב. עבדו, וזה, אתה יודע, זה מורשת שהלחינו לנו באמת גדולים של מחקר האסלאם המודרני, את עבדו הליברל, עבדו ה... כן, אני לא מצאתי את זה בעבדו. אני מצאתי בעבדו, בקריאה של הטקסטים שלו, מנותקים ממה שנכתב עליו, רק הטקסטים. מצאתי בעבדו אדם שמפעל חייו היה אחד, במפעל של ממשיכיו. לשמר את מקומה של ההתגלות כמסגרת הבלעדית והמוחלטת. שנייה פה חשוב להשלים. המסגרת הבלעדית והמוחלטת שמגדירה מה היא אמת, וכאן התוספת החשובה, ואת מקומם של העולמה כמוסמכים הבלעדיים לפרש אותה. עולמה זה חכמי הדת. חכמי הדת, כן. זה המפעל שלנו. יהיה לנו עוד פרק, אז אל תעשה לנו ספוילר. בסדר גמור. שוב, אני חוזר לאבן חלדון, שהוא מ-14, הוא דרוויניסט מוקדם, או נגיד דרוויניסט היסטורי, יש דרוויניסטים חברתיים, אז נגיד שדרווין הוא אבן חלדוניסט מאוחר. לגמרי. אני רואה המון המון נמשקים בסטרוקטורה של המחשבה, ולכן בתוצרים שלהם. והעולם המוסלמי של היום, שאנחנו שאלנו קודם לפני דקות ארוכות, קוראים אותו או לא קוראים אותו, הוא עולם שאפילו המסורתיים הם מונעים דת, ולא מונעים את המחשבה המחולנת, הנקייה, מכוחות לא רציונליים. הגדרת פה הגדרה מאוד מאוד חשובה. אין... אפשר להבין חילוניות בשתי דרכים. הדרך המצמצמת זה הפרדה בין הדת למרחב הציבורי, ואפשר להבין אותה כחיים אישיים או ציבוריים שהם ללא התגלות. או ללא צורך, ללא קבלה של התגלות כאמת מוחלטת. העולם הערבי לא שם. לא. ואני חושב שזה שורש המשבר שלו. ועד שהדבר הזה לא יאמר בראש ובראשונה על ידי מוסלמים, ולא יובן, שום דבר לא ישתנה באופן מהותי. משום שחברה אנושית, חברה פוליטית, יכולה להיות או חברת ספק, או חברת התגלות. היא לא יכולה להיות גם וגם. או חברת ודאי. כן. או חברת בכלל אין ספק, כן. עכשיו, אתה יודע, תמיד, כשאני מעלה את הטיעון הזה, שהוא לא מתקבל טוב אצל רבים, כן, כי הוא לכאורה מתנשא, ולכאורה מה אתה אומר לנו? לא חושב שהוא, אתה יודע, אפשר להגיד את זה. לא, אבל מה שאנשים מרגישים, מי אתה שתגיד לנו? אוקיי, אבל לא, מה שיאמרו, רגע, אתה רוצה להגיד שאין מדענים דגולים שהם דתיים? אתה רוצה להגיד שבר אילן היא לא... לא, אבל הם מתקיימים בחברות ספק.
החילוני לא יכול לפעול בחברת התגלות ולמצות את יכולותיו המדעיות, כיחיד או כקולקטיב. אנשים מאמינים יכולים בחברות ספק להגיע לסקי. השאלה היא בכלל לא מה אומרת ההתגלות. הרי עם ההתגלות אפשר לעשות כל דבר, כמעט כל דבר. השאלה היא מי המוסמכים לפרש אותה. והנטייה האומללה של חברות התגלות, זה בסוף יהיה מישהו או מי שהם, שיקחו לעצמם את המונופול. תשמע, פעם באיזה אירוע משפחתי שהוא כרגע לא חשוב, כתבתי לבני משפחה שעברו ממשפחה למשפחה, אתם באים עם משפחה שבה הכל אסור, למשפחה שבה הכל אסור חוץ ממה שמותר, למשפחה שבה הכל מותר חוץ ממה שאסור. וזה ההבדל בין שתי החברות. כלומר, בין השאר, חברת הוודאי, כפי שאני קורא לה, היא חברת איסורים, מגבלות, קשה מאוד לשבור חומות נראות ובלתי נראות, וחברת הספק מקדשת את האולי זה לא נכון. חד משמעית. ואגב, למה כל זה מאוד מאוד קריטי לדיון שלנו? כי אחד הטקסטים הכי יפים שקראתי על שקיעה, זה מתלמידו של עבדו, מוחמד רשיד רידה. כן. שהוא אביו הרוחני של חסן אל-בנה, במובנים רבים. זה מייסד האחים המוסלמים. ולכן אולי, לא יודע אם הדירוגים האלה מועילים, אבל אולי ההוגה המוסלמי המשפיע ביותר של המאה ה-20. סוף המאה ה-19 והמאה ה-20 הוא מת ב-1935. ויש לו טקסט שהוא נוסע לשוויץ לדבר נגד המנדט, נגד תנאי המנדט. הוא פוגש עיתונאים שוויצרים והוא מנהל שיחה על השקיעה. מנהל איתם שיחה על השקיעה, שיחה שפנגלרית, למרות ששפנגלר לא מוזכר בה. עכשיו, מה שיפה, אתה בטח מכיר את זה, כשאתה שותף בשיחה ואז אתה כותב את תוכנה, יש לך נטייה להוציא את הצד שלך טוב. נטייה? אולי אובססיה? כן, זה תמיד קצת מפוקפק מהסיבה הזו. וכן, רידה בעצם מדבר שם בשני קולות. זה דווקא השוויצרי... הנכד של בן, טריק רמדאן, עשה את אותו דבר בז'נבה, בשני קולות לפחות. כן. טוב, טריק רמדאן, הוא נושא לדיון אחר. הוא מקיים את השיחה הזו בשני קולות, שדווקא העיתונאי השוויצרי הוא זה שאומר, לא, תראה, נכון, אנחנו מתקדמים, ויש לנו טכנולוגיה, ויש לנו הרבה דברים אחרים, אבל אנחנו נשקע, כי כל המטריה הזו מביאה איתה, תומנת בחובה את השקיעה. ואז דווקא רידה אומר שם ש... זה משפט מדהים, שנכון, זה יקרה. זה חוקי הלאה, זה חוק התדעון, מי שעלה ייפול. אבל המערב יש לו משהו שלא היה לאחרים. הוא לומד את חוקי השקיעה. לומד את חוקי השקיעה. ובעצם מה שרידה אומר פה... יש לו יכולת התחדשות. אני מבין את זה אחר, אני מבין שהוא אומר שחברת הספק, יש לה יתרון בזה שהיא מטילה ספק, היא כל הזמן לא לוקחת כמובן מאליו את הקיום שלה, מה שאין לחברת התגלות שבטוחה, כמו שאמרת, שהגענו לנקודת הקצה של ההתקדמות. אבל רגע, וזה בעיני המשפט הכי קריטי בהבנת, לא רק בהבנת השאלה שלנו, בהבנת העולם המוסלמי של ימינו. אבל רידה, עם כל גדולתו, באמת איש מבריק מהרבה בחינות, לא הלך את הצעד הנוסף. והוא, שהוא לא הבין, והאסלאמיסטים לא מבינים, שהספק זה לא איזה תוספתן. זה לא איזה עוד משהו שיש לך, זה המהות. זאת אומרת, חברה לא יכולה להיות חברת התגלות וחברת ספק בעת ובעונחת. אתה לא יכול ללמד ילדים בבית ספר שטקסט מסוים הוא האמת האחרונה והמוחלטת, ובמקביל לצפות מאותם ילדים שיחקרו בצורה חופשית לחלוטין, ומה שנקרא, יפליגו לכל... עכשיו, העובדה היא שהעולם המוסלמי בימינו, כמו כל חברת התגלות שהיא, העולם המוסלמי בימינו, תרומתו המדעית היא קרובה לאפס. צריך להגיד את זה. אגב, ואם להיות קצת מרושעים, גם שאומרים, יהודים, אחד מכל ארבעה חתני פרס נובל הם יהודים. זה נשמע נורא נחמד ככה, כאילו זה עניין גנטי, כמו שפעם מישהו במשלחת סינית, הרים יד ושאל, זה בגלל שהם נימולים. אז... לא, אבל זה לא נכון להגיד את זה. אני מוכן עוד פעם. היהודים האלה, עם כמה יוצאים מן הכלל, זה יהודים שגדלו במשפחות של ספק, וכולם, בלי יוצא מהכלל,
למיטב ידיעתי, גדלו ופעלו בחברות ספק. אני רוצה להגדיר את זה מעט אחרת, ואל תשיב לי בבקשה. אני רואה את זה לא רק כחברות של ספק, אלא כחברות של שאלת שאלות ולא מתן תשובות. זאת אומרת, השאלה היא המתודה שדרכה אתה מטיל את הספק. ואני חושב שיהדות מסוימת, או נימים בציביליזציה היהודית, הם נימי שאלה ולא נימי תשובה או חזרה בתשובה. כן, אבל לא, אני לא אשיב לך, רק אני אומר, בלי קשר למה שאמרת, שהעובדה היא ש... אני מסכים עם האנליזה הזו, אבל העובדה היא שחברות, הייתה בהן המורשת הזו, וזה נשאר שם, לא הביאו ולו הישג מדעי אחד. תרבות של שאלת השאלות היא טובה, אבל היא לא מספיקה. הרבה פעמים אני חושב, כשאני שומע על חברות שהן מתות רוחנית, באחד הביקורים של גוליבר בארץ ההיא שלא מתים בה, אני כבר לא זוכר איך קוראים לארץ הזאת, כמו יש איזה באיזשהו מקום מבקר, במקום שאין... אמור לצאת עכשיו תרגום חדש. באמת? כן, בהוצאת כרמל, אבל עוד לא זכיתי לראות אותו. ואתה כל הזמן, אני כל הזמן מערער, אני אומרת, חברה שבה לא מתים, אין גם שום דבר שיש טעם לחיות בשבילו, אין טעם לייצר, אין טעם ל... ודווקא אם אתה חי אפרופו המערב, בתרבות של מוות מתמיד, למור, כל ספק הוא מוות, כל ספק הוא מוות של התזה הקודמת, כל ספק הוא... אז זה כל הזמן מתחדש, כל הזמן נולד. אבל צריך להגיד משהו, אתה יודע, קרדאווי... זה המצרי שלנו, זה הפוסק. כן, הרבה פעמים אומרים, המנהיג הרוחני של האחים המוסלמים, דמות מורכבת, והיום גם השפעתה ירדה. בוא נגיד, הוגה איסלאמיסט מרכזי במחצית השנייה של המאה ה-20, ועד ימינו, אגב, הוא עדיין חי, נולד בשנת 26. הוא בסעודיה היום, נכון? לא, הוא בקטר. הוא והמלכה אליזבת נולדו באותה שנה, אז קל לזכור את זה. כן. קרדאווי כתב בספר שלו על שקיעת המערב ועליית האסלאם, הוא כתב, האדם המערבי, הוא הגיע לירח, אבל אין לו רחה על פני האדמה. עכשיו, אני אומר את הדבר הבא. במובנים מסוימים, ואולי הקרדינליים ביותר, קל יותר לחיות בחברת התגלות. זאת אומרת, קל לחיות יותר בחברת התגלות שבה אופציית הספק בכלל לא קיימת. אתה יודע שזו אמת, יש גן עדן, ויש משמעות לחיים. קל יותר לחיות כך, לכן מאוד יכול להיות שמחקרים שמראים שחרדים הם אנשים יותר מאושרים, יכול להיות שהם נכונים. אבל רק צריך להבין דבר אחד. הרפואה שהביאה אותנו לתוחלת חיים של נדמה לי 82 שנה לגבר ישראלי ויותר לנשים. מה, קיצרו את זה? לא. לא, למה אגב יש לי את הנתון בראש? כי אם נגיע לדבר על שקיעתה של ארצות הברית, שם זה בעשור האחרון המקום היחיד במערב שתוחלת החיים. תירידה. והיום, וזה אולי הישגה הכביר ביותר של הציונות, גבר ישראלי ממוצע חי 6 שנים, כולל חרדים וערבים, שזה אוכלוסיות... מכל מיני סיבות. יש בהן קשיים במובן הזה. גבר ישראלי ממוצע חי 6 שנים יותר מגבר אמריקאי. זה בלתי נתפס. זה אפילו לא עניין של איכות חיים, זה קודם כל החיים עצמם. שש שנים יותר. אורי, גבר, גבר. תשמע, שאלה אחרונה, פרק אחרון. דיברנו על... רצנו על פני ה-700 שנים, 700 שנים בערך, 600-700 שנים. ונגענו בדרוויניזם, ונגענו באמונות, ונגענו בצפון אפריקה, ובאירופה המתחדשת, הרנסנסית וכולי. אני רוצה לגעת בעוד נקודה אחת, וזה באיבן חלדון הפוליטי. זאת אומרת, כשאני מסתכל עליו, אני שומע בבת אחת 3 אנשים. אני שומע את הובס, כי הוא מדבר על השושלות, והובס מדבר על הלוויתן. לא הייתה מדינה עדיין, מדינת לאום במובן המוכר לנו, לכן אבן חלדון לא יכול לדבר על מדינה כפי שמובן, אז הוא מדבר על שושלות. והובס מדבר על הלוויתן, על השליט החזק. אני שומע את מקיאוולי, את התנועות שלו, של איך אני מנווט את ההיסטוריה למקום הראוי, ואני שומע גם במערכת העצבים שדיברנו עליה, בתודעה התאגידית או הקיבוצית, אני שומע גם את האמנה החברתית של רוסו. כן? מה, אתה שומע אדם, אז אתה מבין את מי אתה שומע? זה נכון, זה קולות שנמצאים שם. אבל אתה יודע מה בעיניי ההישג הכי גדול? ובזה אני אקשור גם קצת למה שהתחלנו קודם. המסקנות שהוא מגיע אליהן, הן לא מסקנות שקל לחיות איתן. ולאדם בן תקופתו, קל מאוד גם להדוף אותן. זה מחזיר אותי למשפט של קרדאווי. להדוף במובן. להדוף במובן של להגיד, מה, זה פשוט לא ככה.
פשוט לא ככה, אתה הרי תוצר, אתה תוצר של תקופתך, אתה תוצר של המאה ה-14. ומכאן האומץ הגדול שלו בעיניי. כמה אומץ יש בקביעות שלו, כי תראה, המשפט הזה שאומר, האדם הגיע לירח, אבל אין לו נחת על פני האדמה, הוא משפט נכון, אבל צריך לזכור שהתוחלת חיים של 82 שנה, היא באה מחברת הספק, היא לא באה מחברת ההתגלות. במובן מסוים, אבן חלדון בהסתכלות האמיצה של, על המציאות כפי שהיא, בלי חיפוש הנחמה הקלה והמיידית, אפשר להבין אותו גם כאיש אמיץ מאוד. בזה שהוא מניח יסודות להסתכלות מדעית על ההיסטוריה ועל נפש האדם ועל טבע חברות אנושיות, הוא עושה ויתור, הוא פותח פתח לויתור מאוד גדול. ובעצם הנכונות שלנו לעשות את הויתור הזה, הקיום שלה, או היעדר הקיום שלה, הוא במידה רבה שאתה מסתכל על קונפליקטים במקומות שונים בעולם, הוא הקונפליקט היסודי והמכונן של, של, של המציאות שאנחנו חיים בה. האם רוצה. אנשים מוכנים לשלם את המחיר של חברת ספק שהוא מחיר לא פשוט? פחות ופחות. כלומר, חלק משקיעת המערב זה החיפושים של שמרנות, של האהבה. כולם רוצים לנסוע אחורה בזמן. אלה רוצים להקים בית מקדש, אלה רוצים חליפה, אלה רוצים אימפריה נאו-אוטומנית. אבל הבעיה הזו אין פתרון. אתה יכול להגות להציע איזושהי דרך ליישב את הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אתה יכול לבנות מודל סוציאל-דמוקרטי צודק יותר. על בעיית המוות, לפחות בזמן הנראה לעין, אין פתרון. אבל אני אגיד לך מה, כלומר, אם אני הייתי מרואיין בתוכנית, הייתי רוצה שישאלו אותי, לא. אני אגיד לך מה אני רואה, כלומר, בזכותך, אנחנו כבר מפלרטטים על הפרק הזה הרבה זמן, אז קראתי נתחים, לא את הכל, זה קשה. אפילו העברית של קופולביץ' היא שכה תרגום. ושאלתי את עצמי מה שוקע לנגד העיניים שלנו היום. במובן של הנחל הזה שיש לו, או מעגל החיים, של הנבילה הקוהלתית. ואני חושב שמה שאני רואה כשוקע היום במערב לנגד עינינו, זה רעיון מדינת הלאום. אני חושב שהמדינה כארגון נגמרה במתכונת שהייתה מוכרת ב-200-300 שנים האחרונות. היא נאכלת מלמעלה על ידי כוחות רב-לאומיים עצומים, נאטו, בנק העולמי, גוגל, פייסבוק, ונאכלת מלמטה על ידי כוחות תת-מדינתיים של חברה אזרחית, או בסקים וסקוטים. ועוד לא רואים מה יחליף אותה, אבל מדינת הלאום במובנים רבים כפי שהתרגלנו אליה איננה עוד. זו המחשבה שעלתה לי מהקריאת ההקדמות. וואו, זה פותח לנו כבר דלתות. אז בוא נשאיר את זה ככה. כן, אז נשאיר אותן פתוחות. אוריה, 1,000 תודות, זה פשוט תענוג ללמוד ממך. תודה רבה. תודה.